שלום לכם. לפני כמה שבועות התקשרה אליי אישה חרדית וסיפרה שיש לה בעל שאומנם גם נראה חרדי, אבל מבפנים הוא כבר לא ממש כזה. לא שהוא עושה עבירות, היא הסבירה, אבל גם מצוות הוא כבר לא כל כך עושה. יום אחד הוא סיפר לי, היא אמרה, שיש לו המון שאלות ושאם יענו לו עליהם, הוא יחזור למה שהוא היה קודם. וכשעלה השם שלך, הוא אמר שאיתך הוא יסכים להיפגש. בקיצור, נפגשנו. כששאלתי אותו מתי התחילו אצלו השאלות, הוא סיפר לי שזה התחיל כשהתברר לו שהמציאות לא מתנהלת כמו שכתוב בתורה, ושלמרות שהוא היה דווקא די בסדר עם התורה, היא לא קיימה את החלק שלה בהסכם, והוא פשט רגל ונכנס לחובות, ואז הוא התחיל לחשוב שאם זה לא עובד כמו שכתוב, אז אולי כל הסיפור הזה לא נכון, חס ושלום. רגע, שאלתי אותו, ואם הכל היה כן בסדר, והיית מרוויח ולא היית פושט רגל, אז לא היו לך שאלות? ממש לא, הוא ענה. למה אהרון שיהיו שאלות אם הכל בסדר? זה בגלל פרשת השבוע, אמרתי לו. בפרשת וילך, משה רבנו מלמד את בני ישראל מה יגרום לאורך ההיסטוריה ליהודים מאמינים להפסיק להאמין. וכך כתוב שם. ויאמר השם אל משה, הנך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה, וזנה אחרי אלוהי נחר הארץ, אשר הוא בא שמה בקרבו, ועזבני, והפר את בריתי אשר קראתי איתו. אתה יודע, אמרתי לו, על המילים וזנה אחרי אלוהי נחר הארץ, כותב רבי מאיר שמחה מדווינסק, ופשוט הוא כותב, דהמכוון על חיתונים עובדי כוכבים, כלומר יתבוללו. ומה יקרה בעקבות זאת? כתוב בפסוק, וחרה אפי בו ביום ההוא, ועזבתים, והסתרתי פניי מהם, והיה לאכול, ומצאו רעות רבות וצרות. והוא, ואמר ביום ההוא, עלו על כי אין אלוהי בקרבי, מצאוני הרעות האלה. בקיצור, משה רבנו מלמד שבהתחלה עם ישראל יעבוד עבודה זרה, כלומר יתבולל, ובעקבות זאת השם יעזוב אותם, יסתיר את פניו, ואז הצרות יתחילו להגיע בצרורות. ומה יקרה? אז ככה, לא רק שבני ישראל לא יכו על חטא, אלא הם גם יכפרו בקדוש ברוך הוא, ויגידו שלא יכול להיות חס ושלום שהוא קיים, ושאבא לא מתנהג ככה עם הילדים שלו, ושאין שום עבירה שמצדיקה עונשים כאלה. אתה רואה, אמרתי לו, בדיוק פה כתבו עליך. בפסוקים האלה משה מלמד שהצרות הם סיבה אחת לכפירה. למה אחת? כי קצת אחר כך משה מלמד שיש עוד סיבה שבגללה יהודים יפסיקו להאמין, וזה לא הצרות אלא ההפך לגמרי. מיד אחרי שהקדוש ברוך הוא מלמד את משה שהצרות הם סיבה לכפירה, הוא גם מצווה אותו, כי אביאנו אל האדמה אשר נשבעתי לאבותיו זבת חלב ודבש, ואכל ושבע ודשן, ופנה אל אלוהים אחרים ועבדום, וניאצוני והפר את בריתי. אתה רוצה לדעת למה הקדוש ברוך הוא מצווה את משה לכתוב את השירה? כדי ללמד אותו את הסיבה השנייה לכפירה, כדי ללמד אותו למה בני ישראל יחליטו להתבולל. בפסוקים האלה הקדוש ברוך הוא מסביר למשה שהשפע הוא מסוכן לא פחות מהצמצום, שדווקא האכל ושבע ודשן הוא הסיבה ופנה אל אלוהים אחרים. עם יד על הלב אמרתי לו, שאלת את עצמך, למה שהשפע יגרום לכפירה? מילא יהודים עוזבים את האמונה בגלל הצרות, את זה עוד אפשר להבין. אבל לעזוב בגלל השפע? למה התוצאה של אכל ושבע ודשן היא ופנה אל אלוהים אחרים? כדי ללמד אותנו יסוד חשוב, כדי ללמד שצרות לא מחייבות את האדם הסובל לאבד את האמונה, כדי ללמד שאם אפשר להפסיק להאמין מרוב שטוב, אז עזיבת האמונה מסיבה הפוכה, גם היא לא מחויבת המציאות. אתה אמרת לי שאם לא היו לך צרות, היית ממשיך להאמין, נכון? אז זהו, שלפי מה שכתוב כאן, זה בכלל לא בטוח. משה מלמד אותנו שאנשים שבעים עסוקים בנוחות, ועיקר הנוחות זה שאנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. וכשיש שפע, אנחנו גם יכולים לעשות את מה שאנחנו רוצים. לכן, דווקא כשיש שפע, אנחנו מנסים להילחם בכל מה שמגביל את הרצון שלנו. ואז לאן מגיעים? לתורה. למה לתורה? כי היא מתנגשת כמעט עם כל רצון שיש לנו. ואז זה מתחיל. בדור הראשון מתלוננים שהרבנים קיצוניים מדי. בדור השני שואלים למה בכלל צריך לשמוע להם. בדור השלישי מפסיקים לשמוע מצוות, ובדור שאחריו מתבוללים. הבנת? זו הסיבה שהתורה מלמדת שהשפע גורם לכפירה, כדי ללמד אותנו שאם מישהו יטען שיש לו שאלות בגלל שרע לו,
נענה לו שהתורה מלמדת שיש אנשים שיש להם שאלות גם בגלל שטוב להם. ועוד נקודה קטנה, שאלת את עצמך פעם, למה הסיבות כתובות דווקא בסדר הזה? למה משה מתאר קודם את הכפירה מתוך המצוקה ורק אחר כך את הכפירה מתוך השפע? אז באמת אני לא יודע, אבל אולי בגלל שזה יהיה הסדר, אולי בגלל שלאורך הגלות הכפירה מתוך הצרות תהיה יותר מצויה, לעומת סיום הגלות שאז הכפירה מתוך השפע תהיה היא יותר מצויה. אבל יש עוד סיבה אולי. אולי זה כתוב בסדר הזה כדי שאם יבוא מישהו ויגיד שיש לו שאלות בגלל שהוא פשט רגל, יענו לו שלסבא וסבתא שלו בכלל לא היו רגליים לפשוט, ולמרות זאת הם המשיכו להאמין. ומה זה מוכיח? זה מוכיח שאם לנכד שלהם יש שאלות בגלל שהוא פשט רגל, יכול בכלל להיות שאלו שאלות שבאות דווקא מתוך שפע ולא מתוך צרות. שהרי מה זה הקשיים שלו לעומת הקשיים שלהם? אלא שאם השאלות שלך באות מתוך השפע, הרי כבר אמרת בעצמך שאם היה לך שפע לא היו לך שאלות. אז איך בכל זאת יש לך? שבת שלום.